הוועידה בשירת התקווה. שירת התקווה כזאת חזקה, לא שמעתי בימי חיי בכלל. לא הוציאו הגה. כולם שרו את התקווה בלב, פנים. הפעילות הציונית בעיראק עד 1942 הייתה בעיקרה ספונטנית, פרי יוזמתם של בודדים, דוגמת אהרון ששון, שנודע בכינויו המורה, ואשר היה יושב ראש התנועה הציונית בעיראק עד 1935. או דוגמת קבוצת נוער עברי בבגדד, שנקראה בשם קבוצת אחי עבר, ואשר הפיצה השכלה עברית, שם שניתן לכפר יחזקאל אשר בעמק יזרעאל. בראשית שנות ה-20 תרם נדבן יהודי ממשפחת ששון מעיראק סכום גדול ונכבד לקרן הקיימת. הוא ביקש לקרוא יישוב יהודי בארץ ישראל על שם אחיו שטבע בנהר חידקל, וכך הוסב שם היישוב עין תגעון לכפר יחזקאל. עד 1942 לא צמחה תנועה ציונית משמעותית בעלת משקל לאומי בחיי הקהילה. شم يشاتنو جنب خيلو بزخرين وعصيان. יהודי עיראק שמרו במשך דורות רבים על מסורת אבות. הם חשבו על ארץ ישראל במושגים של חלום רומנטי רחוק, המרצד לנגד עיניהם מבעד לפסוקי התנ"ך. צלילי הקינה על נהרות בבל נשמעו באוזניהם כהדים עמומים של היסטוריה עתיקה, ולא כפעמי משיח בימינו. הם לא השתתפו בקונגרסים היהודיים הראשונים, לא הכירו את הרצל ואף שמעו לא הגיע עדיהם. הפרעות ביוני 1941 חוללו תפנית היסטורית בתודעתם הפוליטית של יהודי עיראק. הם טעמו בפעם הראשונה טעמו של פחד מפני השמדה אפשרית. הם נדרשו לחשבון נפש נוקב. באין מנהיגות הוחמצה שעת כושר היסטורית לעלות לארץ ישראל מבעוד מועד. המנהיגות המסורתית